גדי, שלום. ברוך הבא. תודה רבה. שמי עידן, אני סטודנט למינהל עסקים במסלול האקדמי במכללה למינהל. אני סטודנט שנה שנייה בהתמחות של מימון ושיווק. ודבר ראשון, אני רוצה להודות לך על ההזדמנות להכיר אותך. יש פרויקט, זה פרויקט המשפיע האישי שלי. וכשחיפשתי את מי אני יכול לראיין, היה פרט אחד מאוד מעניין בקורות חיים שלך, וזה שהתחלת את מסלולך בעצם כסטודנט במכללה למינהל, ואפילו בהתמחות של מימון ושיווק. ועניין אותי מאוד ברמה האישית להכיר אותך ולהבין מה היו הצעדים שהביאו אותך עד לנקודה הזאת. קודם כל, עידן, אני, לפני שמתחילים בשאלות, אני שמח מאוד שבחרת בי וגם בחרת בחברת שטראוס לבוא לפה להתארח אצלנו ולראיין אותי. ואני גם יכול להגיד לך שאתה קצת מזכיר לי את עצמי ביום שאני התחלתי לעבוד בחברה לפני 16 שנה, ואני אפילו מתרגש יחד איתך ברעיון הזה. גדי, גיליתי שיש דמיון בינינו, לפחות בנקודת ההתחלה. גם אתה כמוני למדת מינהל עסקים במסלול האקדמי, במכללה למינהל. עד כמה הלימודים תרמו להצלחתך בקריירה? קודם כל, הלימודים הם חובה. אתה מגיע בשלב מסוים, ואני גיליתי את זה מהר מאוד פה בחברה אצלנו, שאם אתה לא מרחיב את ההשכלה שלך ולא לומד את התורות המתקדמות ביותר, גם בארץ וגם בעולם, אתה מרגיש חסך בעבודה. ולשמחתי הרבה, אני למדתי גם תואר ראשון וגם תואר שני במסגרת העבודה. ומבחינתי הלימודים, למרות שהם היו בעומס בלתי רגיל, כי זאת הייתה עבודה מהשעות הקטנות של הבוקר, 4:30-5 בבוקר, זה לא היה פשוט. אבל אני באופן אישי אוהב את הגם וגם, וגם לימודים וגם עבודה, שילוב פשוט מרתק בעיניי. שאלה, כמו שהתחלתי, שאלה בשביל לגלות מי הוא גדי לסין ברמה האישית. מה המורה שלך בבית הספר היסודי הייתה אומרת על כך? האם היא הייתה משערת? האם היא אמרה שיום אחד תהיה מנכ"ל של חברה כל כך גדולה ומצליחה? האמת, אני לא יודע. אני בבית ספר לא הייתי כוכב גדול, ביליתי את רוב הזמן גם בים וגם בצופים. אני מודה, השתעממתי בלימודים, וכל שנה אמא שלי הייתה מגיעה ליום הורים, והייתה ממש צריכה להתחנן כדי שיעבירו אותי כיתה. זאת הפתעה. ואני יכול גם לספר לך שאת הבגרות אני עשיתי בגיל 24, עם אחותי שצעירה ממני בשבע שנים. אבל מצד שני, אני יכול להגיד לך שגם המורים, ואני מאמין ומשוכנע שגם ההורים שלי, ידעו שיום אחד אני אתעשת ואני ככה יהיה טיפה יותר רציני, ואני יתחיל לנוע בכיוון הנכון. האם המינוי שלך מסמל את זה שעולם הניהול שייך לצעירים? אני חושב שהייתה תקופה כשההייטק פרץ לעולמנו לפני כעשור, לפני 15 שנה, בעצם אמרו, אוקיי, אנשים עד גיל 40 צריכים לרוץ קדימה, לאחר מכן, לא נשתמש במילים בוטות, אבל אפשר לעטוף את עצמך בנפטלין. אני לא מאמין בזה יותר. אני חושב שניפוץ בועת ההייטק וחיפוש אחר מנהיגות עם ניסיון בתקופות של משברים, בתקופות של אי-ודאות, אנחנו רואים היום, בימים אלו, את המיתון העולמי, היום מחפשים מנהיגות. ומנהיגות זה הרבה מאוד אומץ וחשיבה נכונה וקור רוח, אבל גם אלמנט של הניסיון הוא מאוד מאוד חשוב. ואנחנו צריכים לראות שהמנהלים והמנכ"לים שעומדים בראש חברות גדולות, יש להם גם את השיקול דעת ואת הניסיון ממשברים וגם מהצלחות קודמות. אנחנו לומדים בחיים גם ממשברים וגם מהצלחות, כדי להיות בראש הפירמידה. מה עם החלומות שלך? מה אתה מאחל לעצמך להגשים בעתיד? מה עם היעדים שלך לעתיד? אני חושב שהגעתי לצומת מעניינת בחיים שלי. נכנסתי רק לפני חודש לתפקיד שבאמת הרבה זמן חלמתי להגיע אליו. ולכן אני כרגע מוריד את רמת החלומות שלי לחלום מרכזי אחד, לעשות את התפקיד הזה, וזה מרתק. ואני חושב שהזדמנות כזאת היא לעבוד בחברה ישראלית, שהיא חברה בינלאומית ושואפת להיות חברה גלובלית, זו הזדמנות שצריך לנצל אותה עד תום. גדי, אני שוב מודה לך מאוד על הזמן שלך. אני בהחלט לקחתי כמה מסרים לחיים וכמה טיפים שאני אשתדל ואני אשתמש בהם במהלך הקריירה העתידית שלי. תודה רבה על הזמן שלך, היה מאוד נעים. תודה, עידן. תודה רבה. ואני מאחל לך קודם כל להמשיך להצטיין. תודה רבה. ושתיים, אני מאוד אשמח אם גם בשלב זה או אחר
תבחר בנו לעבוד בחברה שלנו. אתה מוזמן, מאוד התרשמתי ממך. אני אשמח שתיכנס למסלול ותגדל איתנו.